אז ההזעקה שנשמעה מוקדם יותר היום באזור תל אביב לא נרשמו עוד מקרים של נפילות טילים מלבד נפילות ספורות בשטחים פתוחים ובים.
זאת בזכות מערכת ההגנה האווירית הפרוסה ברחבי הארץ. דובר צהל מסר כי ישנה סביעות רצון מרבית במערכת הביטחון מאיכות המערכת וכי העורף מוגן מכל טיל ומכל רקטה. עוד נמסר מדובר צהל כי מדינת ישראל לא תמכו. מה נסגר איתה? אתה עושה את השוק? אוי, מה חבש? ב-24 השעות האחרונות לא תועדו נפילות טילים נוספות, וכפי שדווח אמש, כיפת ברזל יירתה בהצלחה את שלושת הטילים שנורו. מוקדם יותר היום התכנסו ראשי המערב בשוויץ למסיבת עיתונאים מיוחדת, שבה נמסר כי מחובתם של מנהיגי העולם החופשי לנקוט בכל אמצעי על מנת להבטיח שקט עולמי. ועל כן, אם מנהיגי ברית המזרח החדשה לא יודיעו על פירוז נשקם הגרעיני, יפוג האולטימטום, והמערב ייאלץ לבחור באופציות צבאיות כואבות במיוחד, שכוללות גם שימוש בנשק לא קונבנציונלי. כתבנו הצבאי מוסר כי כוחות נאטו הניעו את נוסעות המטוסים שלהן במפרץ הפרסי, וסוללות טילים הוצבו במרכזי הערים, למה שמסתמן כהכנה רצינית לקראת מתקפה כללית. ובינתיים בירושלים, ראש הממשלה מסר כי ממשלת ישראל תתמוך בכל יוזמה, אך לא בכל מחיר. העורף חזק וצהל ערוך ומוכן לכל. מה? ובכן, נראה כי היא נאלץ להפסיק את שידורינו לעת עתה. עדכונים נוספים יימסרו בקרוב. עכשיו, זה אומר שהניסוי שלי הצליח. הצלחתי לבצע את תהליך עיבוד ה-DNA ושינוי הצורה באמצעות זיקוק הגן. לא משנה, בכל מקרה, הצלחתי להפוך למקק, לג'וק. וזאת הדרך שלי להציל אותנו מהפצצה. זו הדרך שלי, שלנו, להינצל. ואת חייבת להצטרף אליי. זאת אומרת, את לא חייבת לי כלום, כן? ואני חושב שעדיף לך. זאת אומרת, כדאי לך, כאילו... אני רוצה שתצטרפי אליי, פני, כי...
כי אני אוהב אותך. אין לך הרבה זמן, פלי. אם החישוב שלי מדויק בעוד כמה שעות ואפילו כמה דקות, כולם הולכים להישרף באש רדיואקטיבית וזה יהיה הסוף של הכל! בבקשה, תיכנסי למכונה שעומדת מולך ותנצלי, פלי. שנינו ננצל ו... נוכל לחיות. ביחד. What's there?